יומן קורונה, שבוע ראשון בבית, יכול להביא איתו גם רגעים של אידיליה משפחתית. אבל החיוכים הרחבים מסתירים דאגות גדולות, ואלה מוכפלות אם במקרה שני המבוגרים בבית מחזיקים עסקים משלהם. ברור לגמרי שחלק ניכר מההכנסה ומהפעילות עצר לחלוטין, מתעדכנים מדי יום. כמעט כל יום היה טלפון שניים, שפה אירוע חברה מתבטל, פה איזה מסיבה, בפורים שהייתה אמורה להיות. הכל נעצר, כאילו, אבל אני מדבר איתך ברמה של 24 שעות, אתה כאילו קיבלו את המחשב, סגרו את הבסטה וזהו. זה המצב אצל טוקה והילד חן, שניהם בעסקי המוזיקה, היא מורה לפיתוח קול, הוא מפיק ודי-ג'יי. אנחנו במין חוסר ודאות, כאילו, לאן זה הולך ומה יהיה, ועזבי, זה עוד מילא, גם היינו יודעים שזה חודש, חודשיים, אתה אומר, ניקח אוויר, אבל כשאתה חושב על זה, מה יקרה אחרי ואיך ההתאוששות תקרה, ואיך בכלל אנחנו נתרומם מהסיפור הזה, האם אנחנו נפרדים מהעולם הזה שהכרנו עד היום, והולכים לעולם חדש. ויש עצמאים שגם בימי קורונה נאבקים לקיים את העסק ולהרוויח את לחמם. פותחים כרגיל היום? פותחים כרגיל, עם צפי לעשות משהו. כזה הוא עידו אורן, בעל מזנון בשרים בנס ציונה. יום ראשון עוד היה סבבה, אתמול כבר קיבלנו את המציאות לפנים. ממשיכים כרגיל, כל עוד מותר ואפשר. אתמול הייתה פה משטרת ישראל, נתנו לי הנחיות מה מותר, מה אסור, איך, למה, כמה, החתימו אותי. שאני מודע לנהלים. מה הנהלים? אין כיסאות, אין שולחנות, אך ורק טייקאווי ומשלוחים. מי שרוצה, לוקח. אתה יודע, אני לא יכול להתווכח עם אנשים, להגיד להם כן לאכול פה, לא לאכול פה. וזהו, שמיים בהירים, מקווה שתהיה עבודה היום. למה הסחירים יכולים לשבת בבית ויהיה להם איזושהי סוג של חוסר דאגה בגלל שאיכשהו המדינה משלמת או מישהו דואג להם? ואני לא יכול לשבת בבית. הייתי מעדיף לשבת עם אשתי והילדים. אתה יודע מה זה להיות עם שלושה קטנים בבית? תסתכל עליה, היא נהייתה משוגעת, עוד שבוע אברבנאל. ובזמן שהעסק שלו עובד חלקית, עסקי הקוסמטיקה של אשתו נעצרו ברגע אחד לחלוטין. אני מנסה להתמודד גם עם העסק של בעלי, לראות איך אנחנו מתחילים להרים את המשלוחים, גם עם הלקוחות שלי, לראות מה אני עושה איתם, לקוחות ששילמו כסף מראש ואני צריכה עכשיו להתחיל להחזיר כספים. לא יודעת, בלגן. אתה יודע, התחלנו מחדש בחיים, שנינו. הפכנו להיות עצמאים בגיל 40, ואנחנו בגרף עלייה מ-day one. גם אני, גם היא. ופתאום יש ברק, זה מה שמפחיד. איך חוזרים אחר כך לאותה נקודת, לאותה נקודה שהיינו בה. תשמע, הסחירים והסחירות, הם לוקחים את זה כחופש. כמו על חברות שלי, בואי לים, בואי לגינה, הם נהנים מזה. אני אפילו לא יכולה לקרוא את ההודעות בוואטסאפ מרוב שהראש שלי טרוד בכל כך הרבה דברים אחרים. אני רוצה להכריז הערב כאן כי בכוונתי להקצות עוד 5 מיליארד שקלים עבור חבילת צעדים שמטרתם להניע ולהצמיח את המשק. מניסיון עבר, כל השיפועים האלה וכל התיקונים האלה של לאחר מכן, הם לא באמת עוזרים למישהו. בנוסף, יהיה מענק סיוע מיוחד לעצמאים בסך עד 6,000 שקלים. לתת מענק לעצמאי של 5,000-6,000 שקל זה... סלח לי, זה בדיחה גרועה. מה אני יכול לעשות עם זה? זה מה שאני משלם בחודש ביטוח לאומי. מה אנחנו עושים פה? למה שילמתי את זה? למה אני משלם ביטוח לאומי עליי ועל העובדים שלי? בדיוק לרגעי משבר האלה, לצרה הזאת וכו'. תאבון. מה אני רוצה? אני רוצה שמע"מ לא ייקחו ממני החודש, ולא ידחו לי את זה. שזאת תהיה התרומה של המדינה, 17% המחורבנים האלה, סליחה על הביטוי, אבל אנחנו מקיים אותם כל יום, אנחנו עובדים קשה בשבילם. הרי אם לא היה לי את ה-17% פה בתוך התפריט, הייתי מוכר הרבה יותר, כי האוכל שלי היה הרבה יותר זול. יש לו ימים שהוא מגיע נפול. כאילו, עברנו את החגים, היה קשה עם החגים. אחר כך התחיל החורף, אז בחורף גם ירדו המחירות. אז עכשיו עד שהרמנו את הראש מעל המים, השמש יצא, הלקוחות ככה בגרף עלייה, פתאום עכשיו הדבר הזה. זה קשה, אבל אנחנו כל הזמן מעודדים אחת את השנייה, והעיקר הבריאות, זה הכי חשוב. אז בזמן שההבטחות הממשלתיות לוטות בערפל, כולם יכולים לסמוך רק על עצמם. ובמקרה הטוב,
גם על בני זוגם. אני חושבת שהדבר שמחזק הכי הרבה את מערכת החיסון זה באמת לשמור על מורל ומצב רוח, וזה הכי שומר. דעתי זה אלכוהול, אבל לא משנה. כל אחד מה שעושה לו טוב.